אני רוצה להסביר לכם מה מגוון הפעילות שאני עושה וקצת להרחיב. החל מהרצאות חד פעמיות, דרך סדנאות המשכיות וסדנאות ממוקדות לעובדים, לקבוצות עובדים הומוגניות. הרצאות חד פעמיות בנושאים שונים, כמו שראיתם קודם, יכול להיות זוגות צעירים בתחילת הדרך, יכול להיות מסקנות מהמשבר הפיננסי שהיה לאחרונה ב-2008 ומה אנחנו צריכים לעשות כדי לא להיפגע במשברים כאלה וכו' וכו'. סדנאות המשכיות שהן יותר אפקטיביות מבחינת העובדים, כי העובד עובר תהליך בתוך הסדנה הזאת. החל מאיך אני לומד לנתח את מצבי הכלכלי, דרך איך אני בונה לעצמי תוכנית כלכלית וכלה באיך אנחנו מנהלים את זה בצורה נכונה, ובין סדנה לסדנה עושים בין מפגש למפגש עושים שיעורי בית, מקבלים משוב ועוברים תהליך, לא רק מקבלים כלים במפגש חד פעמי. יש לי גם סדנה אחת משותפת עם מאמנת זוגית, שבה אנחנו משלבים גם היבטים התנהגותיים של תקשורת בין אנשים, של איך אנחנו ביחד מגבשים חזון וסט ערכים משותף ודברים נוספים. למה זה חשוב לכם כארגונים לטפח פעילות כזאת בארגון? עובד שמצבו הכלכלי השתפר כתוצאה מפעילות כזאת, א', מרגיש מחויבות לארגון. אם הארגון עושה פעילות שהיא לא למען הארגון, אלא פרסה למען העובד. כמובן שעובד שלא מוטרד מבעיות כלכליות בבית, יכול להתמקד ולהגדיל את התפוקה שלו בעבודה. עובד שבא עם חיוך בבוקר לעבודה, אתם יודעים למה זה גורם. פנה אליי מנהל של ארגון בינוני לפני כמה ימים, וסיפר לי שיש לו כמה עובדים בכירים, שכל הזמן באים אליו בדרישות שכר, וכשהוא נכנס קצת יותר לעומק, הוא למד שהבעיה היא לא בשכר. השכר שלהם הוא שכר שהוא זהה למה שמקובל באותם תפקידים ובאותם דרגות. מתברר שיש בעיה בהתנהלות בבית, והעובדים מנתבים את הבעיה בבית לדרישות שכר מהמעסיק. הוא רוצה לתת להם חכה במקום דגים. אז גם ייעוצים פרטניים לעובדים, בעיקר ברמות הגבוהות, שרוצים להוציא אותם מסיטואציה כלכלית בעייתית, זה דבר נוסף שאני עושה. התכנים הם תכנים מאוד, מאוד מגוונים ומאוד רבים. העניין הוא שניתן למקד אותם, גם בהתאם לאורך המפגשים והסדנה, וגם בהתאם לקהל היעד, אם זה מנהלים ואם זה עובדים בדרגים נמוכים יותר. וכאמור, הסדנאות מועברות באמצעות מצגת ממוחשבת, כדוגמת זו שאתם רואים פה. אני משלב ככל שניתן, וככל שהסדנה ארוכה יותר, ניתן לשלב יותר תרגול מעשי, כי מה שמתנסים בו זה אחרת מאשר רק לשמוע הרצאה. אני משלב דוגמאות ממשפחות שעברו ייעוץ פרטני, וכאמור, התכנים מותאמים לקהל היעד ולהגדרת המטרה. אחרי כלכלן צריך להיות כתוב MBA, לא יודע למה זה נמחק. אני גם מוסמך במנהל עסקים, אני יועץ מוסמך לכלכלת משפחה, אני חבר באיגוד המאמנים ויועצים לכלכלת משפחה, יש לי ותק רב בתחום הזה, אני גם חונך של יועצים מתחילים בתחילת דרכם, יש לי הרבה ניסיון ואתם רואים פה את הלקוחות שעבדתי איתם ואני עושה בהם הרצאות, אני עושה ועשיתי הרצאות וסדנאות. אז תודה רבה לכולם.